ערב שבת שלום, פרשת וישב. חלומות, יעקב, יוסף, בן זקוניו, ומכירת יוסף, מקרה טרגי, והכל בגלל חלומות. אני רוצה לפתוח לכם בסיפור על חלומות. בבית חולים הדגל בירושלים שוכבת לה הרבנית קוק. בית חולים הדגל שכן איפה שהיום נמצא מלון פרימה ברחוב פינס ליד כיכר הדוידקה בירושלים, והיא שם בבית חולים סביב חדרה, בני משפחתה מוטרדים מאוד. סבא רב אריה לוין מגיע לבקר חולים בין שאר עיסוקיו בחסדים הגדולים שהוא עושה, והוא רואה, הוא פונה לבני המשפחה, אומר, מה קרה? למה אתם כל כך מודאגים, טרודים? אומרים לו, הדודה שלנו מאושפזת כאן בחדר, והיא חלמה חלום נוראי, ואי אפשר לרומם את רוחה, היא שבורה מאוד. רב אריה, אתה יכול אולי לנסות לעשות משהו? סבא רב אריה נכנס לחדר, ואז הוא רואה אותה בוכה. הוא אומר, מה קרה? היא מספרת לו, כבוד הרב, חלמתי שאני נמצאת בתוך בור עמוק. מה זה מסמל? בור, השם ישמור ויציל. רב אריה קם ואומר לה, חלמת על בור? החלום הכי טוב שיכול להיות. למה? מה כתוב בתהילים? כתב דוד המלך, ממעמקים קראתיך השם. אם את חלמת שאת בתוך בור, זה סימן שבורא העולם שומע את התפילות שלך. באותו רגע, ב-180 מעלות, שמחה וחיוך על פני האישה הזו. האומנות של רב אריה, של הסבא, ידע להגיד את המילה הנכונה בזמן הנכון, ותמיד להתאים את עצמו עם המילת עידוד, לדעת איפה להשחיל אותה. זה בהקשר לחלומות, נזכיר פה בחלומו של יוסף, אז אני נזכרתי בסיפור על החלום עם הסבא. פרשתנו, פרשת וישב, אומר רבנו הרוקח, אם נתבונן ונראה, כמעט כל פסוקי הפרשה פותחים באות ו'. ו', חוץ מ8 פסוקים. אומר רבנו הרוקח, גם מגילת רות, רוב הפסוקים פותחים באות ו', חוץ מ8 פסוקים. אז כשיוצא חנוכה, פרשת וישב, מקשרים את זה כסימן. מה יש באות ו'? בפרשתנו נולד פרץ, שמשם בעצם הגיע זרע המלוכה של אדוננו דוד המלך, מלכות בית דוד. מגילת רות, סבתא רבא של דוד המלך. כשנולד דוד המלך יש אות ו', כשנולד מלכות ו'. מה הקשר בין פרץ, דוד לאות ו'? רש"י, בפרשת בחוקותיי, וזכרת את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור. אומר רש"י שם בפרשה, 5 פעמים בתורה, בתנ"ך, מופיע יעקב עם ו'. 5 פעמים בתנ"ך מופיע אליהו בלי ו'. אליהו נתן ליעקב משכון את האות ו' שהוא יבוא ויגאל את עם ישראל. יעקב מחזיק את המשכון, את האות ו'. ו' מסמל לנו את הגאולה שאליהו יבוא ויגאלנו. אז גם בוישב וגם במגילת רות, ששם נולדים השושלת של מלכות עם ישראל, שמסמלת את הגאולה, אז יש את האות ו'. יהי רצון שבמהרה יבוא ויגאלנו. וכשנראה אדם חולם חלום ויבוא אלינו, תמיד נמצא את המילים למצוא לו את הפתרון לטובה. כי הפתרון הוא לפי הפותר. שבת שלום ומבורך.